بلوكنا يس سوف انا مجلجله كوبه אז لكل الا اللي سؤالين اخ انا مجلجله هنا مرتبين طيادين قصاد ميم אני לוקחת חתיכה של סולת, מגלגלת אותה ואז פותחת אותה על היד עם שתי אצבעות שלוש אצבעות מקמרת קצת את האצבעות וממלאה בבשר דוחפת את הבשר לבפנים בסדר גוד לא להתקמצן על בשר זה חשוב ובצורת מעטפת פשוט סוגרת את כל הקצוות דוחפת אם יש פינות בלי שלא יהיה חור לאטום הכל הכל אחרי שהכל אטום אני מעגלת ועושה לו צורה יפה מתאבון